יש לך סיפור חיים מעניין או חוויה שתרתק אנשים נוספים? סיפור שאתה ממש רוצה לכתוב ולהוציא אותו לאור, אלא שמשהו עוצר אותך בכתיבה, או שאפילו לא ניסית לכתוב. בדיוק בשביל זה, ימצאו את המונח סופרת צללים, וזה בדיוק מה שאני עושה. אתה מספר, אני כותבת. אני שואלת, אתה עונה. אחר כך אני כותבת את הסיפור שלך בצורה מעניינת, בצורה שתרתק אליך את כל מי שיקרא. כן, זה כל כך פשוט. אם נוח לך יותר לספר את הסיפור שלך לגבר, אז יש לנו גם סופר צללים, מצוין ומנוסה, לפחות כמוני. ככה עזרנו לעשרות אנשים להוציא את הסיפור שלהם לאור, מבלי לתת לפעולת הכתיבה לעכב אותם. אז למה להמשיך ולחכות עם זה? למה לא להגשים את החלום עכשיו? תשאירו פרטים כאן בדף, או תתקשו למספר הטלפון שרשום על המסך, והספר שלכם כבר בדרך.